שלום וברכה המסכת בבא קמא דף קי"ט, הדף האחרון של המסכת. ציטוט מהמשנה, ולא לוקחים משומרי פירות עצים ופירות. הוא מספר את הגמרא, ומגיע מסורת השעס, שהסיפור הוא על רבא, שהוא בר הפלוגתא של אביי, וודאי לא רב, שאביי כלל לא ראה אותו. וכך סיפור המעשה. רבא זבין שווישתא מאריסא, הוא קנה חבילי זמורות מאריס אחד. אמר לי שאל אותו אביי והאתנן והרשנינו במשנתנו ולא משומרי פירות עצים ופירות. אמר לי ענה לו רבה הנימי דברים אלו שאמרה המשנה מדובר בשומר לבגוף לבגופה דארמידי שאין לו כלום בגוף הקרקע אלא את שכרו הוא נוטל במעות ועל כן יש חשש שהעצים שבידו הם לא שלו אלא הוא גנב אותם מבעל הבית. אבל אריס לעומת זאת דאית לבגבי שיש לו חלק בקרקע שהרי את שכרו הוא מקבל על ידי שהוא חולק בזמורות ובעצים וביין עם בעל הקרקע. אימה ניתן לומר שמדנף שיקה מזבין. הוא מוכר את הזמורות מהחלק ששייך לו. ולכן מותר לקנות ממנו. וממשיכה הגמרא אתנו רבנן שלנו רבותינו בברייתא. שומרי פירות לוקחים מהם כשהם יושבים ומוכרים והסלים לפניהם. וטורטני שזה מאזניים גדולים לפניהם. ואז הם מוכרים את הפירות במשקל כדרך התגרים, דהיינו כדרך הסוחרים, שמכיוון שהם מוכרים בפרסיה, אז זה סימן לכך שהם לא גנבו את מה שהם מוכרים. את הברייתא וכולם שאמרו, ללקוח שבא לקנות מהם הטמן, תסתיר את מה שאתה קונה, אסור לקחת מהם, כי מסתבר שהדבר גנוב בידם, למרות שהם מוכרים אותו בפרסיה. ועל אותו עיקרון, לוקחים מהם מפתח הגינה, אבל לא מאחורי הגינה. ועוד בעניין קנייה מגזלן, איתמר פתיחה למחלוקת המוראים, גזלן, מאימת מותר לקנות ממנו. רב אמר, עד שתהא רוב הדברים שהוא מוכר משלו, הוא מסביר רש"י, שהיות שרוב ממונו משלו בלא גזלה, אז הולכים אחר הרוב וניתן ליהנות ממנו. ושמואל לעומת זאת אמר, אפילו כאשר מיעוט שלו ניתן לקנות ממנו, כי ניתן לתלות ולומר שאת הדבר הספציפי הזה שהוא מוכר, הוא לא גזל, אלא הוא מוכר דבר ששייך לו. ומספר את שאורי שאורילי הורה רב יהודה לאדם שקראו לו עדה, ששימש בתפקיד של דיאלה, שמש דה רבנן, מקור המילה הזו זה מהלשון האיגאית, שם המשמעות הייתה עבד, משם היא התגלגלה אל היוונית, וקיבלה משמעות גם של משרת, ומשם לארמית, במשמעות של משרת ואולי מלצר, ומשם לקח אותה אליעזר בן יהודה, ובנה את שם העצם במשקל של בעלי עיסוק, ומשם העצם צמח גם שם המקצוע דיילות. ורב יהודה הורה לו שמותר לקנות מגזלן ידוע, כדברי האומר, אפילו אם המיעוט הוא שלו. דהיינו, כדברי שמואל. ועוברת עכשיו הגמרא לדון ביחס לממון של מסור, שהוא אדם שמלשין ומוסר את ממון חברו לאנסים, נחלקו בדבר רב הונא ורב יהודה. אחד מהם אמר שמותר לאבדו את הממון של המסור אפילו ביד, וחד מהם אמר שאסור לאבדו ביד. הוא מבאר את הגמרא. מאן דאמר, מי שאמר שמותר לעבדו ביד, זה משום שהוא אומר, לא ייתכן שיהא ממונו חמור מגופו. הוא מסביר רש"י, שזה על פי הגמרא במסכת עבודה זרה שאומרת, שמותר לאבד את גופו של המוסר בידיים. ששנינו המינין והמסורות מורידים אותם לבור ולא מעלים אותם. ומאן דאמר, ומי שסובר, שאסור לאבדו את ממונו בידיים, זה מפני דיל מהווה ליזרע מעליה. כי ייתכן ויצא ממנו זרע כשר, וכתיב פסוק באיוב נקרא בפנים, יכין וצדיק ילבש, וכסף נקי לו. ומעיר כאן מסורת השעה סערה יסודית, שלשון הפסוק לא תואמת למה שכתוב בגמרא, כי בגמרא כתוב יכין רשע וצדיק ילבש. והרי בפסוק לא מוזכרת התיבה רשע, אלא שלפעמים השס מכניס לתוך לשון הפסוק גם את הפירוש. אז אפילו שהאבא הוא מוסר והוא הרשע, הוא מכין את הממון לזרע הצדיק שהשתמש בו. ומספר את הגמרא, רב חיסדא, הווה ליהו אריסה, היה לו אריס שעבד אצלו, דהבה תקיל וייב, תקיל ושקיל. הוא מביא על כך ששני פירושים. פירוש ראשון, שהאריס היה מדקדק בחלוקה, ולא היה מוותר מחלקו כלום. פירוש שני, שהוא היה גובה 50% מהפירות, בשונה משאר האריסים, שהיו נוטלים רק 30% מהפירות. כך או כך, זה גרם שרב חיסדא סלקי סילק אותו מהעבודה. וקרא רב חיסדא הנפש על עצמו. את הפסוק ממשלי נקרא בפנים: "טוב ינחיל בני בנים וצפון לצדיק חיל חוטא". שרב חיסדא הוא הצדיק, האריס הוא החוטא, ונצפן חילו של האריס לרב חיסדא, על ידי כך שהוא סילק את האריס ונטל את חלקו. ואגב כך, דורשת הגמרא פסוק נוסף מספר איוב, שנאמר לגבי גזלן: "כי תקוות חנף כי יבצע, כי ישל אלוה נפשו". בפירוש פשט הפסוק: מה התקווה, מה התועלת, שיש לחנף הוא הגזלן, שהרי משליך הקדוש ברוך הוא נשמתו, ומאבד ממנו נשמה אחת. ובפירוש המילה נפשו נחלקו רבונה ורב חיסדא. אחד מהם אמר שהכוונה לנפשו דנגזל, וחד מהם אמר שהכוונה לנפשו של גזלן. ומביאה הגמרא נימוק לכל אחת מהדעות. מאן דאמר שהכוונה לנפשו של נגזל, מפני דכתיב, פסוק במשלי, כן אורחות כל בוצע בצע את נפש בעליו ייקח. שאדם שגוזל, הוא לא גוזל רק ממון, אלא הוא לוקח גם את הנפש של בעל הממון. הוא מסביר המצודה דוד על הפסוק, הלא הוא רבי דוד אלטשולר מפראג, שהיה מחכמי היהדות של אשכנז ופולין במאה ה-17, והיה מחשובי פרשני הנח בכל הזמנים. רבי דוד ראה שלימוד התנ"ך נחלש מאוד בקרב יהודי אירופה, גם בקרב תלמידי החכמים. הוא סבר שהסיבה לכך היא היעדר פירוש קל ובהיר מספיק, שיהיה מובן גם להמונם. למטרה זו, וכדי להנגיש את המקרא אף למלמדי תינוקות וילדים, הוא כתב את פירושו הגדול מצודת דוד על הנ"ך כולו, למעט ממגילות רות איכה ואסתר, ובו הוא ליקט בסגנון פשוט ובהיר מספרי ופירושי הראשונים על הנ"ך. בנו, הרב יחיאל הלל אלצ'ולר, השלים את ספרו הגדול של אביו, וגם נדד רבות ברחבי אירופה, כדי להדפיסו ולהפיצו. וכך הוא מפרש את הפסוק. כן אורחות, כן הדרך של הגזלן לעשות תחבולות, ולבל ירגיש מי בו, להישמר ממנו. ואחר זה יגזול העושר, וגם ייקח נפש בעל העושר למען לא יוודע. כך שהוא מפרש את המילים את נפש בעליו יקרא, כפשוטו ממש, שהוא רוצח את הנגזל, כדי שלא יתפסו אותו. לעומת זאת, מאן דאמר שמשמעות המילה נפשו בפסוק זה נפשו של גזלן, זה מפני דכתיב. פסוק אחר במשלי, אל תגזול דל כי דל הוא, ואל תדכא עני ושר, כי אדוני יריב ריבם וקבע את קובעיהם נפש, כי השם יגזול את הנפש של הגוזלים שלהם. והיות שלכל אחת מהדעות יש סייעתה מפסוק, ממילה נשאלת השאלה, כיצד כל דעה תפרש את הפסוק של הדעה השנייה, ואידך נמי. הרי גם הדעה של האמורה האחר שסוברת שהמילה נפשו מתייחסת לגזלן, הכתיב נפש בעליו ייקח, ולכאורה המשמעות היא נפשו של הנגזל. מתרצת הגמרא שהדעה הזאת אומר, מהי הכוונה בעליו, בעליו דהשתא? הבעלים העכשוויים שזה הגזלן, שהוא נעשה עכשיו בעלים לממון שהוא גזל. וממשיכה הגמרא ושואלת, והיא דחנמי, הרי גם לדעה האחרת שהסבירה שהמילה נפשו בפסוק מתייחסת לנגזל, הכתיב וקבע את קובעיהם נפש. וזה מתייחס לנפשו של הגוזל. ותרץ את הגמרא שהדעה הזאת תסביר את הפסוק באופן הבא. מה טעם, כאמר, שהפסוק בסופו נותן טעם לתחילתו באופן הבא. מה הטעם נאמר בסוף הפסוק וקבע את קובעיהם? שהשם גוזל את נפשו של הגזלן? משום דקבעי נפש, מפני שהם גזלו את נפשו של הנגזל. ועוד באותו עניין אמר רבי יוחנן, כל הגוזל את חברו אפילו שווה פרוטה, כאילו נוטל נשמתו ממנו, שנאמר, כן אורחות כל בוצעי הבצע, את נפש בעליו ייקח. ואומר בנוסף לכך, פסוק בירמיהו נקרא בפנים, ואכל קצירך ולחמך, יאכלו בניך ובנותיך, יאכל צונך ובקריך, יאכל גפניך ותאנתיך, ירושש ערי מבצריך, אשר אתה בוטח בהנה בחרב. ומסבירה שהיא, ואכל קצירך ולחמך, ודומה לך כאוכל בניך ובנותיך, לפי שאין לך שוב במה לפרנס אותם. ואומר פסוק נוסף מיואל, מצרים לשממה תהיה, ואדום למדבר שממה תהיה, מחמס בני יהודה, אשר שפכו דם נקי בארצם. מסביר רש"י, מהגזל שעשו, מעלה אני עליהם, כאילו שפכו דם נקי. ואומר, פסוק אחרון מספר שמואל, נקרא בפנים, וירא בימי דוד שלוש שנים, שנה אחרי שנה, ויבקש דוד את פני אדוני, ויאמר אדוני אל שאול ואל בית הדמים, על אשר המית את הגבעונים. ומסביר רש"י, על פי פירוש הגמרא בהמשך, ששאול המית את כהני נוב, שהיו מספקים מים ומזון לגבעונים, מפני שהגבעונים היו משמשים למזבח ככותבי עצים ושואבי מים. אז מה עליה כתוב על שאול, כאילו הוא המית את הגבעונים? עד לכאן ציטוט דברי רבי יוחנן, ושואלת הגמרא, מה היא ואומר, מדוע רבי יוחנן לא הסתפק בפסוק הראשון, והביא שלושה פסוקים נוספים? עונה הגמרא, שאם רבי יוחנן היה לומד את דבריו רק מהפסוק הראשון, וכי תהימה, אז שמא תאמר נפש דידי? הגזלן נענש רק על הגזלה של נפש הנגזל, אבל ביחס לנפש בניו ובנותיו הוא לא נענש, לכן תשמע. בואו שמע מהפסוק השני, שהוא נענש גם על גזלת נפש בניו ובנותיו, שנאמר בשר בניו ובנותיו. וכי תימא, אבל שמא תאמר אני מילא, דברים אלו נאמרו רק היכא דלא יאיב דמי, היכן שהוא גזל ולא שילם על כך, אבל אולי היכא דאייב דמי שהוא חמס את הדברים ושילם בעדם בעל כורחו של הנגזל, אולי במקרה כזה זה לא נחשב שהוא כנוטל את נפשו של הנגזל. תאשמה, לכן בו ושמע מהפסוק השלישי, שנאמר מחמס בני יהודה אשר שפכו דם נקי בארצם, שגם החומס נחשב כנוטל נשמתו ממנו. וכי תימה ושמא תאמר אני מילה, דברים אלו נאמרו, רק איך הדקה עביד בידיים את הגזלה, אבל אם הוא עשה את זה בגרמה, אולי זה לא נחשב שהוא נטל נשמתו ממנו, האשמה, בו נשמע מהפסוק הרביעי, אל שאול ואל בית הדמים, אשר המית את הגבעונים. וכי היכן מצינו שהרג שאול את הגבעונים? אלא, מתוך שהרג שאול את נוביר הכהנים, שהיו מספיקים להם, לגבעונים, מים ומזון, שהרי הם נתנו להם פרנסה, אז מעלה עליו הכתוב, כאילו הרגן. ציטוט מהמשנה, אבל לוקחים מן הנשים. הוא מביא על כך הגמרא תנורבנן, שנרבותינו בברייתא. לוקחים מן הנשים כלי צמר ביהודה וכלי פשתן בגליל. ואין חשש שהם גנובים בידם, אבל לא לוקחים מהם יינות ושמנים וסלטות. מסביר רש"י בראש העמוד בצד שמאל, מפני שדרך האיש למוכרן, והוא לא עושה את אשתו שליח לכך, אז יש חשש שמא היא גנבה את השמנים או את הסלטות או את היין מבעלה. הוא ממשיך הברייתא, ולא לוקחים מן העבדים ולא מן התינוקות. אבא שאול אומר, מוכר את אישה בארבעה וחמישה דינר כדי לעשות כיפה לראשה. מסביר רש"י שאין הבעל מקפיד. על עסקאות בסכום הזה שמטרתם של האישה יהיה צעיף כיסוי ראש. הוא מסייג את הברייתא כפי שכבר היינו, וכולם שאמרו להטמין, אסור לקנות מהם, כי יש חשש שגניבה היא בידם. וממשיכה הברייתא, גבאי צדקה לוקחים מהם מהנשים דבר מועט, אבל לא דבר מרובה. והבדדין מסביר רש"י שזה בעלי בית הבד שסוחרים הם בשמן, לוקחים מהם מהנשים שלהם זיתים במידה ושמן במידה. כי כאשר המכירה היא בפרהסיה ודבר מרובה, אז אין האישה יכולה לגנוב כל זאת ולעשות בצנעה. אבל לא לוקחים מהנשים שלהם זיתים במועט ושמן במועט. הוא מביא על כך ששני פירושים. הפירוש הראשון, שלא לוקחים מהאישה מעט זיתים, כי היא יכולה לעשות את זה בצנעה, והבעל לא ירגיש שהיא גנבה ממנו. פירוש שני, שהמילה מועט, הכוונה למעתן. שזה כלי שמניחים בו את הזיתים כדי שיתחממו, ואין דרך למכור משם את הזיתים. אז גם שם קיים החשש שהיא בעצם גנבה את הזיתים מבעלה. רשבג אומר, לוקחים נשים זיתים במועד. רשבג אומר, ונקרא לפי הגרסה של מסורת השס, לוקחים מנשים זיתים במועט, דהיינו אפילו בכמות מועטת, בגליל העליון, שפעמים אדם בוש למכור על פתח ביתו, ולכן ונותן לאשתו ומוכרת. הוא מסביר רש"י, שהיות שבגליל העליון השמן ביוקר, אז הבעל מקפיד אפילו על דבר מועט. ולכן אין חשש שהאישה גנבה ממנו את הזיתים. הוא מספר את הגמרא, רבינה איקלה הזדמן למקום שנקרא לבי מחוזה. אתונה שדבי מחוזה, באו אליו אנשים של בי מחוזה ורמו קמי, והניחו לפניו קבלה ושירי, שרשראות וצמידים של זהב, ורבינה קבל מן קיבל מהם את התכשיטים היקרים כצדקה. אמר לישאל רבא תוספה לרבינה, והתניא, איך זה מסתדר עם מה ששנינו בברייתא, שכבאי צדקה מקבלים מהם דבר מועט מאנשים, אבל לא דבר מרובה? אמר לו, ענה לו רבינה, שהכל יחסי בחיים. הני לבני מחוזה דבר מועט, נינו. <אז> בני מחוזה היו כאלו עשירים, שאותם שרשראות וצמידים מזהב, נחשבים להם כדבר מועט. ואומרת המשנה, מוכין. חתיכות סמר שהכובס מוציא תוך כדי שהוא מכבס את הבגד, הרי אלו שלו. ומסבירה שהיא לפי שהמוחים הללו זה דבר מועט שיוצאים על ידי שטיפת הבגד, ואין בעל הבגד מקפיד. אז מן הדין זה שייך לכובס, כך שגם אם בעל הבית מקפיד על כך, אין הקפידה שלא נחשבת. לעומת זאת, המוחין שהסורק מוציא מהבגד, הרי אלו של בעל הבית. מפני שכמות המוחין שיוצאת על ידי סריקת הבגד בקוצים כעין מסרק, היא כמות גדולה והיא דבר חשוב, שבעל הבית לא מוחל עליה. וממשיכה המשנה, הכובעס נוטל שלושה חוטים ואין שלו. יותר מכן, הרי אלו של בעל הבית. הוא מסביר רש"י, שדרך הורגי בגדי צמר, להרוג שלושה חוטים ממין אחר בסוף הבגד, והכובעס חותך אותם ומשווה את הבגד ומייפהו. ואם היה החוט בסוף הבגד בצבע שחור על גבי הבגד הלבן, אז אין הגבלה של שלושה חוטים, אלא הכובעס נוטל את הכל ואין שלו. לפי שהשחור מגנה את הלבן. וממשיכה המשנה, החייל ששייר את החוט שנתן לו בעל הבית בשיעור כזה שעוד יש כדי לטפור בו, או שנשארה לו ומתליט דהיינו חתיכת בד שהיא בגודל של שלוש אצבעות על שלוש אצבעות, הרי אלו של בעל הבית. וממשיכה המשנה ואומרת, מה שהחרש, דהיינו הנגר, מוציא במעצד, מסבירה שהיא חתיכות העץ הדקות שנושרות מהעץ בשעה שהנגר מחליק את הנסרים, הרי אלו שלא, כי בעל הבית לא מקפיד עליהם. אבל חתיכות שנושרות מן העץ כאשר הנגר משתמש ובקשית, שזה קרדום שמפיל חתיכות גסות, הרי הם של בעל הבית. הוא מסיים את המשנה, ואם היה עושה אצל בעל הבית, אף הנסרים של בעל הבית. הוא מסביר רש"י, שאם הוא היה שכיר יום אצל בעל הבית, אז אפילו נסורת דקה היוצאת מתחת המקדה, גם היא שייכת לבעל הבית, ובראשה של המשנה מדובר על קבלן שקיבל לבנות את הבית בדמים קצובים, ולכן שם החתיכות הקטנות שייכות לו. אבל לתוספות יום טוב, הלא הוא רבי גרשון שאול יומתו ליפמן הלוי הלר ולרשטיין. סובר שבדברי רש"י צריך להבין, כדברי רבנו ברטנורה, שהחילוק הוא לא בין שכיר יום לקבלן, אלא אוחה דה נקת, דה דרך שכיר יום לעשות אצל בעל הבית, ודרך קבלן לעשות בביתו. ובאה המשנה לומר שהדבר תלוי היכן נעשית המלאכה. אם היא אצל בעל הבית, אז בעל הבית מקפיד על כל חתיכות העץ, כולל על הדקות, לפי שכיוון שהיציאות הן אצלו, הוא מקפיד עליהן. מה שאין כן, כאשר אין המלאכה אצלו, הוא לא מקפיד על החתיכות הדקות, שהרי יש לו טרחה גדולה להביא אותם אליו. ומביאה הגמרא תנורבנן, שנורא בתינו בברייתא. לוקחים מוחין, דהיינו חתיכות סמר מן הכובעס, מפני שאין שלו. כך שאין חשש שמוא גנב אותם מבע והכובס נוטל שני חוטים העליונים ואין שלו, הפכנו דף, ולא יטיל בו בבגד יותר משלושה חובים. הוא מסביר רש"י, דרך הסורקים לתת לולאות של תבוי במאכל, לאורכו של הבגד כדי למתוח אותו, ולאחר מכן סורקים אותו וחובטים אותו במקלות, וכשנגמר תהליך הסריקה, אז מקום הלולאות שנמתח שם הבגד בולט, והכובס חותך ומשווה אותה, והוא נוטל את החתיכות לעצמו. ובאה התנא של הברייתא להשמיע לנו שלא יעשה יותר משלוש לולאות כי אז הוא יוכל למתוח את הבגד יותר בחוזקה אלא יסתפק בלעשות שלוש לולאות וזו המתיחה המינימלית ההכרחית כדי לכבס את הבגד כמו שצריך והכובס יכול לקחת לעצמו את אותם חתיכות שהוא חותך כדי ליישר את הבגד וממשיכה הברייתא ולא יסרוק את הבגד לשטייו אלא לערבו חוטי אשתי שזורים יותר בחוזקה מאשר חוטי הערב, לכן הם גם דקים יותר. הריג שמיועד לבגד נהרג כך שחוטי הערב צפופים יותר, והם מסתירים את חוטי אשתי, אז ככה הריג נעים ללבישה. מאידך גיסא, הריג שמיועד לישיבה או שכיבה נהרג כך שחוטי אשתי צפופים יותר, והם מסתירים את חוטי הערב, וככה הריג חזק יותר. ואומרת הברייתא שהוא לא יסרוק את הבגד לאורכו לכיוון חוטי אשתי, אלא לרוחבו לכיוון חוטי הערב. הוא משווה הוא לאורכו, אבל לא לרוחבו. שכאשר הוא בא להשוות את מקום הבליטות שנמתח שם, אז הוא חותך במספריים לאורך הבגד ולא לרוחבו. ואם בא להשוותו, אפילו עד רצועות ברוחב של טפח הוא רשאי. עד לכאן לשון הברייתא, הוא מצטט את הגמרא אמר מר את לשון הברייתא, שאמרה שהכובס נוטל שני חוטים העליונים בבגד. ומקשה הגמרא והא הנתנן, הרי במשנתנו אמרנו שמותר לו לקחת שלוש חוטים. הוא תרץ את הגמרא לא קשיא, אין בדבר סתירה, הבהלימי והבקטיני. הברייתא דיברה רק עד שני חוטים, כי היא דיברה כאשר החוטים גסים, והמשנה שהתירה עד שלוש דיברה בחוטים עדינים. ובשני המקרים מדובר על שיעור שבעל הבגד לא מקפיד. ציטוט נוסף מהברייתא, ולא ישרוג הבגד לשתיו אלא לערבו. וכשה הגמרא, והתניא, והרי שנינו בברייתא אחרת, היא פחה. גרסה הפוכה. מתרצת הגמרא, לא קשיא, אין סתירה בין שתי הברייתות, הבגלימה, הבסרבלה. כאשר מדובר בגלימה, שזאת טלית העשויה לשימוש יומיומי, אז אסור לסרוק אותה בכיוון חוטי השתי, מפני שאם הוא סורק אותה בכיוון חוטי השתי, היא נוחה להיקרא מהר. אבל אם מדובר בסרמלה, שזה בגד שעשוי לכבוד ולנוע, אז שם דווקא צריך לסרוק לכיוון חוטי השתי, כי זה גורם שהבגד יהיה נאה יותר. ציטוט נוסף מהברייתה, ולא יטיל בו יותר משלושה חובים. דהיינו, לא יותר משלוש לולאות כדי למתוח בעזרתם את הבגד, ועל כך באי, שאל רבי ירמיה, האם אמתויי ועתויי אחד, או דילמה אמתויי ועתויי תרי? ומסביר רש"י, מנהג התופר האומן להוליך ולהביא את המחט בבגד קודם שהוא ימשוך את כל החוט. והסתפק רבי ירמיה, כיצד להתייחס לתפירה חוזרת באותו מקום לשם חיזוק. האם הולכה והבאה של המחט באותו מקום זה עדיין נחשב כלולאה אחת? ואמרה הברייתא שמותר לכובץ לעשות ג' הולכות וג' הובעות במקומות שונים. או שמא הולכה והבאה של המחץ זה נחשב כתפר נוסף, גם אם זה מבוצע באותו מקום שכבר יש תפר. ונשארת על כך הגמרא בתיקו, תעמוד השאלה ללא תשובה. ציטוט נוסף מהברייתא, הוא לאורכו אבל לא לרוחבו. מקשה הגמרא, ואת תניא, והרי שנינו בברייתא אחרת איפכה, שהוא משווה את הבגד לרוחבו ולא לאורכו. ותרץ את הגמרא לא קשיא. הבגלימה, הבא גלימה היא טלית ארוכה, וכאשר לובשים אותה אורכה ניכר, ולכן הוא צריך להשוות את אורכה. מה שאין כן בהמיוני, שזה חגורה, ואין נראה, אלא שני ראשיה תלויים. ולכן, הכובץ משווה את רוחבה, שזה הדבר הנראה לעין, ולא את אורכה. וממשיכה הגמרת הנורא בנן שלנו רבותינו בברייתא. אין לוקחים מן הסורק מוכין חתיכות צמר, מפני שאינו שלו, אלא של בעל הצמר. ובמקום שנהגו להיות שלו, לוקחים, מותר לקנות אותה ממנו, ובכל מקום לוקחים מהם כר מלא מוכין וכסת מלאה מוכין. עד לכאן ישון הברייתא, ומבארת הגמרא, מהי טעמה, שמותר בכל מקום לקחת מהם כר מלא מוכין וכסת מלאה מוכין, מפני שקננו בשינוי. כי זה רק ספי גזל, והם ודאי שייכים כבר לסורק, היות והוא מילא איתם את הכר או את הכסת. ועוד באותו עניין תנורא בנן, שאינו רבותינו בברייתא. הם לוקחים מגרדי, דהיינו מההורג, לא אירין ולא נירין ולא פונקלין ולא שיעורי פקיעות, ומסביר רש"י. דרך ההורג היה להניח צמר בקנה שמכונה בוכייר, שאיתו היו מעבירים את חוטי הערב, כדי שלא יצא חוט הערב מן הקנה לכאן ולכאן. ואת הצמר הזה אסור לקחת מההורג, מפני שהוא שייך לבעל הבית. וגם אסור לקחת את הצמר שנשאר בנירין, כי גם הוא שייך לבעל הבית. וגם אסור לקחת את השאריות של החוטים, וגם לא את השאריות של חוטי הערב, שלא שמים אותם בקנה, דהיינו בבוכייר, כאשר רוצים לארוג חוטי ערב ממספר צבעים. אבל כן לוקחים מהם בגד מנומר. כלומר, מסבירה, שאפילו אם הם מנומר בצבעים הרבה, אף על פי שסביר להניח שהוא גנב את הצמר מהבגדים שהוא הרג, מפני שיש בדבר ספק, והוא ודאי קנה את זה בשינוי. וגם לוקחים ממנו חוטי ערב ושתי, כאשר הם מנומרים, וגם לוקחים ממנו חוט טבוי ואריג, למרות שלפני כן אמרנו שלא לוקחים מהם עירין, כי חוט טבוי והריג, אין בהם בעיה של גזל, שהרי הגרדי קנה אותם בשינוי. עד לכאן ציטוט ברייתא, אמרי ואמרו על כך את הקושייה הבאה, השתא טבוי שקלי, הרוג מבעיה. אם חוט טבוי התרת לקחת ממנו, אז ודאי שיהיה מותר לקחת ממנו הריג, שזה שינוי גדול יותר, ומה צורך היה לברייתא לומר את זה? מתרצת הגמרא, מהי הכוונה הריג? הכוונה לטיקי. שהוא הרג שרשראות, בלי לטוות קודם לכן את הצמר. ולכן זה לא כלול בהיתר לקרנות ממנו חוטים תבואים. ולאחר שסיימנו מה מותר ואסור לקחת מההורג, עוברת הגמרא לדון, מה מותר או אסור לקנות מהצבא, תנו רבנן שנו רבותינו בברייתא. אין לוקחים מן הצבא לא אותות ולא דוגמות ולא תלושים של צמר, הוא מסביר רש"י. אותות כשמביאים לצבא בגד לצבוע, אז חותך ממנו מעט לפני בעליו, כדי לדע אם הבגד יקלוט את הצבע, ופעמים שהוא מעכבו אצלו, והבעלים שוכח מזה. וכן כאשר מביאים הבעלים דוגמאות של צמר לצבא, כדי להראות לו, כזה צבע אני רוצה שתצבע לי. וגם אותם ייתכן שהבעלים שכחו אצלו. וגם לא לוקחים ממנו תלושי צמר, שזה חתיכות שהוא תלש מהגיזה של הצמר מעט-מעט, כדי שהבעלים לא ישימו לב. אבל כן לוקחים מהם בגד שלם צבוע, כי לא מסתבר שהוא גנב בגד שלם, וגם אם הוא גנב אותו, הרי הוא קנה אותו בשינוי של הצביע. וגם מותר לקחת ממנו חוט טבוי ובגדים. עד לכאן לשון הברייתא, ומקשה הגמרא, השתא עכשיו שאמרת תבוי שקיל, שמותר לקחת ממנו חוט תבוי שהוא צבוע, אז בגדים היא בעיה? האם יש צורך לומר שמותר לקחת ממנו בגדים? מתרצת הגמרא, מהי הכוונה בגדים? הכוונה לנימתי, שלא נעשו מחוטים תבויים, אלא מלבד, שזה צמר שהוא לא תבוי. וממשיכה הגמרא, ומביאה ברייתא. מה מותר לקחת ממעבד אורות תנו רבנן של רבותינו בברייתא? הנותן אורות לעבדן, הקיצועין והתלושים, הרי אלו של בעל הבית. והעולה משטף במים, הרי אלו שלו. כי חתיכות גדולות, בעל הבית מקפיד עליהם, וחתיכות קטנות, בעל הבית לא מקפיד עליהם. ציטוט מהמשנה של הכובש מותר ליטול שלושה חוטים והשארים של בעל הבית, אבל אם זה היה חוט שחור על גבי לבן, אז הוא יכול לקחת את כל החוט השחור. אמר כך רבי יהודה, שניתן לעשות על כך משחק מילים לשון נופל ללשון, קצרה שמי וקצרה שקילי. מסביר רש"י, הכובס נקרא קצרה בלשון ארמי, ומה שהוא מקצר מן הבגד זה שלו. מימרה נוספת, אמר רב יהודה, הכל עולים למניין תכלת. מסביר רש"י, אותם שלושה חוטים, אם לא קצרן הכובס, אז הם עולים למידת מלוא קשר גודל שצריך להרחיק את התכלת של הציצית משפת הבגד. זאת אומרת שהמרחק המינימלי משפת הבגד בו ניתן להשחיל את חוטי הציצית כולל גם את שלושת החוטים הללו. אבל אומר רב אב יהודה ויצחק ברי הבנן שלי קפי דליו. הוא מקפיד להסיר אותם משום הספק שלמרות שהם מיועדים לעשרה אולי הם עדיין נחשבים כחלק מהבגד. ציטוט מהמשנה, חייט ששיער את החוט וכולי. ושואלת על כך הגמרא, וכמה זה נחשב כדי לתפור שזה נחשב שיעור שבעל הבית מקפיד עליו? עונה על כך, אמר רבאסי, שזה שיעור של חוט מלוא מחט, ובנוסף לכך שיעור וחוץ למחט. ועל דברי רבאסי אלו אי בעיה להוא, נשאלה להם השאלה הבאה. האם הוא התכוון לומר, שיעור מלוא מחט, ובנוסף לכך, וחוץ למחט כמלוא מחט? או דילמה, או אולי הוא התכוון, שיעור מלוא מחט, ובנוסף לכך, וחוץ למחט בשיעור משהו. ואומרת הגמרא תשמע, בו שמע הוכחה לדבר דתניא ממה ששנינו בברית הבאה, החיית ששיער את החוט פחות מכדי לטפור בו. וכן אם הוא שיער, הוא מתליט חתיכת בד שהיא פחותה משלוש על שלוש אצבעות. בזמן שבעל הבית מקפיד עליהם, הרי אלו של בעל הבית. ואם אין בעל הבית מקפיד עליהם, הרי אלו שלו. עד לכאן ציטוט הברייתא, ומוכיחה הגמרא, היא אמרת בי שלמה נוח לי להבין, במידה ותסביר שרב אסי התכוון מלוא מחט וחוץ למחט בשיעור של כמלוא מחט, אז מובן שמה שאמרה הברייתא, שבמקרה שאין בעל הבית מקפיד עליהם, הרי אלו של החייל, כי גם בשיעור פחות מכאן, עדיין חזי השיעור הזה ראוי לסיקתא. לטפור את הלולאות שבקצה הבגד. אלא היא אמרת שרב אסי התכוון לשיעור של מלוא מחט וחוץ למחט בשיעור רק של משהו. אז לא מובנים דברי הברייתא, הרי פחות מכאן למה היא חזי, למה זה ראוי, אלא בהכרח שמעמינה, שרב אסי התכוון, מלוא מחט, וחוץ למחט בשיעור, כמלוא מחט שמעמינה. ציטוט מהמשנה, מה שהחרש, דהיינו הנגר, מוציא במעצד, הרי אלו שלו, ומה שהוא מוציא בקשיל, הרי אלו של בעל הבית. מקשה על כך הגמרא הורמין, היא סתירה ממקור תנאי, שיש ברייתא שאומרת, מה שהחרש מוציא במעצד, והנפסק במגירה, שזה מסור גדול. הרי אלו של בעל הבית, והיוצא מתחת מקדח, שהתוצר הוא נסורת דקה, ומתחת רהיטני, הנסורת שיורדת בגלל המקצוע, והנגרר במגירה, הנסורת שנוצרת במקום שהמסור חותך, הרי אלו שלו. עד לכאן ישון אברייתא, ולכאורה יש סתירה בין אברייתא למשנה, שהמשנה אמרה שמה שהחרש מוציא במעצת זה שלו, ואברייתא אמרה שמה שהחרש מוציא במעצת זה של בעל הבית. עונה על כך אמר רבה, באטרה דתנה דידן. במקומו של התנא של משנתנו, איקא תרתי חציני. היו שני סוגי גרזינים, לרבה תיכרי לקשיל ולזוטר קרי למעצד. לגרזן הגדול קראו קשיל ולגרזן הקטן קראו מעצד. ולכן התנא של המשנה שלנו אמר שבעל הבית מוותר על החתיכות הקטנות שהמעצד מוריד מהעט. לעומת זאת, באטרא דתנא ברא, במקום של התנא של הברייתא, חדו דאיקא, היה רק גרזן מסוג אחד וקראו למעצד. וזה בעצם מקביל לגרזון הגדול, דהיינו, לקשיל במשנה שלנו, ששבבי העצים היוצאים ממנו הם עבים, ולכן הם שייכים לבעל הבית. ציטוט מהמשנה, ואם היה עושה אצל בעל הבית וכולי, ומביאה הגמרא תנו רבנן, שנורו בתינו בברייתא. מסטטי אבנים, אין בהם משום גזל, והם יכולים לקחת לעצמם את שאריות הסיטוט. מפסגי אילנות, דהיינו גוזמי אילנות, ומפסגי גפנים, דהיינו גוזמי גפנים, ומנקפי היגה. הגוזמים שיחי הקוצים, ומנקשי הירקות מבין הזרעים ועודרי הירקות. כדי לרווח את הירקות, בזמן שבעל הבית מקפיד עליהם, אז יש בהם משום גזל, ואם אין בעל הבית מקפיד עליהם, אז הרי אלו שלא. ומוסיפה הגמרא, אמר רב יהודה, קשוט שזה עשב רך שגדר על גבי הקוצים, וחזיז, שזה חיטים ושעורים בעודם ירק, אין בהם משום גזל, כי בדרך כלל הבעלים לא מקפידים עליהם. אבל באתרא דקפדיה, במקום שהבעלים כן מקפידים עליהם, אז יש בהם משום גזל. אמר אבינה, והמקום שנקרא ומטה מחסיה, זה אתרא דקפדיהו. זה מקום שיש שם הרבה בהמות והם צריכים למראה טוב, ולכן הבעלים מקפידים אפילו על קשות וחזיז. בשעה טובה הדרן הלך פרק הגוזל בתרא, וסליקה לה מסכת בבא קמא.

ותאמנו <מח> לעולם הבא. חנינא בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, אחי בר פפא, אבא מארי בר פפא, רפרם בר פפא, רכיש בר פפא, סורחב בר פרפא, אדא בר פפא, דרו בר פפא. הרי אבנה אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו, בפי עטמך בית ישראל. וני אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו עמך בית ישראל. כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. מאויבי תחכמני מצוותיך כי לעולם היא לי. היא בחוקיך למען לא אבוש. לעולם לא בין סלע ועד, מודים אנחנו לפניך, אדוני העליון ולאבותינו ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות שאנו משכימים והם משכימים אנו משכימים דברי תורה והם משכימים דברים בטלים אנו עמלים והם עמלים אנו עמלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר אנו רצים והם רצים אנו רצים העולם הבא והם רצים שחת שנאמר ואתה אלוהים שחת אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם ואני אבטח בך יהי רצון לפניך, אדוני כשם שעזרתני לסיים מסכת בבא קמא, כן תעזרני להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיימם. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. וזכות כל התנאים והמורים ותלמדי חמים יעמוד לי ולזרי שלא תמר שותרם מפי ומפי זרי וזרע זרי עד עולם. ויתקיים בי ויתהלכך תנחה אותך ושוכבך תשמור עליך ועקיצות תהיה תשיחך. כי בי ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. אורך ימים בימינה בשמאלה עוש וכדרכנו בקודש, נתחיל את המשנה הראשונה במסכת הבאה, אלוהי מסכת בבא מציע. שניים אוחזים בטלית. זה אומר אני מצאתייה, וזה אומר אני מצאתייה, זה אומר כולה שלי, וזה אומר כולה שלי, זה יישבע שאין לו בה פחות מחצייה, וזה יישבע שאין לו בה פחות מחצייה, ויחלוקו. במקרה שזה אומר כולה שלי, וזה אומר חצייה שלי, אז האומר כולה שלי יישבע שאין לו בה פחות משלושה חלקים, והאומר חצייה שלי יישבע שאין לו בה פחות מרביע. ואז הדין, שזה נוטל שלושה חלקים, וזה נוטל רביע. אם היו שניים רוכבים על גבי בהמה. או שהיה אחד רוכב ואחד מנהיג, זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי, אז זה יישבע שאין לו בה פחות מחצייה, וזה יישבע שאין לו בה פחות מחצייה ויחלוקו. בזמן שהם מודים או שיש להם עדים, חולקים בלא שבועה.